סיפר לי אחד הרבנים אצלנו החשובים בשכונה שאני גר בה, הרב יקיר גבאי, סיפר לי שבוע שעבר איזה סיפור על רב אריה לוין, אבי האסירים. איזה רב, כליל המעלות. הוא היה מסתובב בעיר ירושלים, כמו עכשיו בחורף, ארבע ומשהו כבר נכנס שבת, זהו, כבר אי אפשר, נגמר, כאילו. הוא היה עובר לראות איזה חנויות פתוחות, כמו שעושה יום הרב אמר. רב אריה לוין גם היה עושה את זה. יום אחד הוא רואה חנות גלידה עם תור. הוא מסתכל, עוד 20 דקות נכנס שבת. מה זה התור הזה? הוא לא... ככה הוא אומר לעצמו, אני לא הייתי עומד בניסיון הזה. הרבה כסף, משכורת, המחיה יקרה. אני לא יודע אם אני הייתי עומד בניסיון הזה שלו. וכמות אדירה של אנשים. נכנס אליו לחנות. ערב שבת, מוציא את השטריימל מהראש, שם אותו על השולחן. בעל הבית מסתכל עליו, אמר לו כבוד הרב. אמר לו, תדע לך, אתה עומד עכשיו בניסיון, אני לא יודע אם אני הייתי מצליח לעמוד בזה. זה ניסיון שאי אפשר לעמוד בזה. אבל דע לך, שבת זה שבת ואין מה לעשות. לקח את השטריימל, שם על הראש, יצא מהחנות. אחרי כמה דקות של הליכה הוא מסתכל אחורה, הוא רואה שכל התור מתפזר, והבחור מוריד את התריס. אחרי איזה כמה זמן הוא ראה אותו. אמר לו, תגיד לי, מה גרם לך להוריד את התריס? אמר לו, הרב, אני אגיד לך את האמת, המילים שלך נכנסו בי כמו חץ. סוף סוף מישהו מבין אותי! סוף סוף מישהו יודע מה אני מרגיש! סוף סוף! אני שומע, אני... סוף סוף מישהו מרגיש את מה שאני מרגיש עכשיו. אף אחד לא הבין אותי, ואתה הבנת אותי. ושאמרת לי, שבת זה שבת, לא עניין אותי כבר הכסף יותר. פשוט סגרתי את התריס.